שבוס הגודויל. אני נזכר כשהייתי ילד, התפללתי בזה בית כנסת, ששם היה כל שנה ויכוח על ביויצרס. הרי אצל החסידים אומרים יויצרס, אצל חלק מהחסידים אומרים יויצרס. ויש כאלה שמתעצבנים. אני השבת ניגשתי באיזה בית כנסת לעמוד על יורצת של אבא שלי. ניגשתי לפני העמוד והתחלתי להגיד יויצרס, בא אליי הגבאי, צרח עליי, לא, אתה לא תעשה פה מה שאתה רוצה, לא אומרים פה יויצרס, והפסקתי מיד. יש תמיד ויכוחים, יש מקומות, אתם נוהגים, אתם לא נוהגים. אז תמיד היה בקטע, בפרש שבס הגודל, ביויצרס, אני ממליץ לכל אחד, גם מי שלא אומר יוצרות, להסתכל על זה מדי פעם, בוא, איך אומרים, שנכיר עוד איזה משהו מעם ישראל, לא יקרה כלום, איזה משהו מעניין. אז יש לנו ביויצרס, יש איזה, יש את הקטעים, שאומרים, יש מקומות שנוהגים להגיד עד הסוף, יש מקומות שנוהגים, מגיעים לקדושה, כולם קמים, יאללה, או, ברוך השם, הסתיימו היוצרות. יש כאלה, קטעים ארוכים לא אומרים. יש קטע ארוך כזה, כאן ביויצרס של שבס הגודל, ביויצרס, יש איזה קטע ארוך, לפני חסל סידור פסח, שאני ממליץ לכל אחד לראות את זה, סתם ליהנות פעם אחת. כל קיצור ההלכות בארמית, קיצור ההלכות בצורה מאוד מעניינת, בצורה מאוד יפה, לא יקרה כלום אם רק לא נגיד את זה בשבס. סתם, במקום לקרוא איזה אלון, תסתכלו בקטע הזה. סתם, המלצה לשבס הגודל, אם אתם רוצים באמת ליהנות, אני בטוח שתצאו בזה גם מדי חובת שבת הגדול, לקרוא וליהנות, לשמוע את הדברים בצורה מעניינת. תמיד היה את הוויכוח אצלנו בבית כנסת כשהייתי ילד, כן אומרים, לא אומרים, ואני מאוד אוהב את ה... יש את הזקנים שאומרים, אני זוכר, הרי אומרים שזקני צפת לא זוכרים שבת שנה כזאת קרה. זקני צפת גם לא זוכרים איפה המשקפיים שלהם, אבל הם לא זוכרים, ככה זה קורה, ככה נוהגים. אבא מזה בית כנסת, סתם אני מדבר על מנהגים, כן יוצרס, לא יוצרס, סתם משהו יפה, אבא מזה בית כנסת, שבן אדם לא הבין מה הקטע. הוא ראה שתמיד אנשים באים, נכנסים לבית כנסת, מגיעים לבימה, מתכופפים והולכים. הוא לא הבין מה. ניסה לשאול אנשים, מה זה המנהג הזה? מה זה הדבר הזה? לא יודע. כולם אמרו, ככה נוהגים שנים. אבא שלי נהג ככה, סבא שלי נהג ככה. הוא לא ויתר. בן אדם שאוהב לחקור, הוא לא מוכן לקבל סתם. אז הוא ניגש לאיזה יהודי ישיש, יהודי זקן בן 100. הוא אמר לו, תגיד לי, אני מאוד מעניין אותי לדעת, מעניין שאף אחד לא, או אף אחד זה לא מעניין. שאלתי הרבה אנשים, למה מתכופפים כשמגיעים ליד הבימה? מה אני אגיד לך? לפני שנים רבות, 70 שנה, היה שם על התקרה של הבית כנסת, מעל הבימה, היה שם נברשת, הנברשת של נרות. הנברשת הייתה מדי נמוכה, כי היו מדליקים על זה נרות. זה היה מדי נמוך. אז אנשים היו צריכים להתכופף כשעברו שם. אז אנשים התרגלו תמיד שליד הבימה מתכופפים. ככה נהגו. כי אין ברירה, אתה לא יכול להתקע בתוך הנברשת. הייתה מאוד נמוכה. אבל, יום אחד הורידו את הנברשת, כבר היה אור, התחילו להביא, הביאו חשמלים. לפני כמה עשרות שנים. הביאו חשמל. אבל אנשים התרגלו ששם מתכופפים. אני, הבית כנסת של אבא שלי, זיכרונו לברכה, בירושלים, זה בית כנסת, זה רומני ששול. שם בבית כנסת, היה פעם איזה מחלוקת, כן לדבר בתפילה, היה סיפור שלם. ואנשים הגיעו לשם להתפלל, בגלל המחלוקת, אנשים היו מסתכלים בחלון. עד היום הזה, יש אנשים שעדיין מסתכלים שם בחלון. כי הם מתרגלים, עוברים שם, צריכים להסתכל בחלון בתוך לראות מה קורה שם. ככה זה נוהגים. אז גם ביויצרס יש מקומות שכן נוהגים, לא נוהגים, תמיד אני אוהב את הוויכוח הזה. אבל להגיד את הקטע הזה, ליהנות, לקרוא את זה וליהנות סתם, מומלץ לכל אחד, שיהיה לכולנו שבס שקוייח.